אוי לא, קריפר. לא. פיו, אני בסדר. בעצם, אם אני בסדר, אולי אפשר בעצם כבר להתחיל? טוב אנשים, מה קורה? אז ראיתם בפתיח אולי שכבר שאפשר להתחיל, אבל להתחיל במה בדיוק? אוקיי, אז אני לינקסמסי, או עיניי, איך שבא לכם לקרוא לי, וזה הסרטון הראשון שלי, ברוכים הבאים. אז הנה כמה דברים עליי. אני בן 11, אני מאוד אוהב לשחק מיינקראפט, ואני משחק בסביבות 4-5 שנים, ואני מאוד מאוד טוב ב-PvP. אז כן, אני מאמין שיהיה לנו טוב ביחד, אשמח מאוד אם תעזרו לי ותלחצו על הסאב ועל לייק. תשתפו את הערוץ ותעשו את זה תגובה ככה שיהיה לי. אבל עד שכל זה יקרה, יאללה, ביי.